אז איך באמת לאכול אורז בצורה הבריאה ביותר האפשרית? ראינו בסרטונים הקודמים שמכל זני האורז, הזנים שנוטים לספוח ארסן ברמה הנמוכה ביותר, הם הזן של אורז בסמתי ואורז יסמין. מבין השניים ראינו אורז יסמין לא מומלץ, מכיוון שהוא בעל ערך גליקמי גבוה, דהיינו מעלה רמות סוכר לאחר ארוחה בצורה די משמעותית. נשארנו עם האורז הבסמתי. המלא מכיל יותר ארסן מהלבן, זה נכון, יש גם ארסן בקליפה, אבל הקליפה מכילה הרבה יותר סיבים והרבה יותר מינרלים. אז איך נאכל אורז מלא, בסמאטי, עם כל המינרלים והסיבים, בלי ליצור יותר מדי ארסן? הנה הפתרון. התברר במחקרים, שכאשר משרים את האורז לפחות לשעה, רצוי כמה שעות, לאחר מכן שוטפים שוב את האורז בצורה הזאת על ידי השריה והשטיפה. נפטרים מכעשרה אחוז מכמות הארסן שהייתה באורז. הצורה המפורסמת, הקלאסית לבישול אורז, שתי כוסות מים על כוס, כוס אורז אחת. אבל כדי לבשל ולהיפטר מארסן, הנה צורת הבישול הנכונה. על כל כוס אורז שימו שש כוסות מים, מבשלים את האורז עם הרבה מאוד עודפי מים. הבדיקות מעבדה שנעשו על בישול בצורה זו מראים שנפטרים מכ-50% מכמות הארסן שהייתה באורז. הבישול גורם לפליטת ארסן מרובה יותר אל המים, שופכים את המים, עושים שטיפה, נפטרים מהרבה מאוד ארסן. זו צורת בישול האורז המסורתית בהודו, לפי גישת האיורבדה, ומתברר גם במחקרים של העשורים האחרונים, שהשיטה הנכונה והבריאה להיפטר כאמור ממתכת רעילה ומסוכנת, שגם הוכחה כמסרטנת, מתכת הארסן. אז הנה השיטה לכל אורז בריא, בצורה הבריאה ביותר שאפשר, אבל תזכרו, שאם רוצים לאכול פחמימה בריאה, האמת, שהרבה יותר בריא לאכול קוסמת או קינוע. יש בהם הרבה פחות ארסן והרבה יותר חלבונים, סיבים ומינרלים. תהיו בריאים.